שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אני שמח לשתף אתכם במשהו שהמצאתי. המצאתי קינוח. היום אני אכין לכם את הקינוח, שתראו יש אבקת שוקו. זה קינוח שאני המצאתי. פה יש כוס. פה יש אבקת שוקו. נשים ככה. שמים אבקת שוקו בכוס. עכשיו צריך לשים ממש טיפה מים. או שתי טיפות. מערבבים. אוי, כוס, אוי, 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 נו, אוי, הכל, יו, הכל נשפע, אוי, אוי, מערבבים. אולי עוד טיפה מים. עכשיו לוקחים פטיבר וביסקוויט, ביסקוויט, לוקחים פטיבר, שוברים אותו לארבע, שמים בכוס, מערבבים. עכשיו יוצא ביסקוויטים מצופים בשוקולד. זה אני המצאתי. אני אוהב בפלי מצופים, אבל אין לי בבית בפלי מצופים, יש רק שוקו ופטיבר. אז המצאתי את הקינוח, אז תסתכלו, זה ביסקוויטים מצופים שוקולד. טעים. המצאתי קינוח. אם לוקחים אבקת שוקו, אוי, הכל פה מלא אבקת שוקו. אם לוקחים אבקת שוקו ושמים ממש מעט מים, אז יוצא שוקולד, שוקולד מומס כזה. ממש כאילו היינו קונים שוקולד ושמים במיקרו, יוצא שוקולד נוזלי. וואי, זה קינוח שאני המצאתי. שוקולד, אפשר לאכול גם את השוקולד ככה, בלי פטיבר. וואי. אני אבא קריר, המצאתי קינוח. וואלה וואלה, המצאתי לבד קינוח. תודה שצפיתם. אני מזמין אתכם לראות סרטונים נוספים שלי. להתראות. להתראות בסרטון הבא.